בחרנו בלב, כי הלב מייצג את האהבה, הדאגה והמסירות שיש לשתיהן. בחרנו בכתר כי הוא מסמן שלטון, מנהיגות וסמכות, והיה את זה לשתיהן. בחרנו בכפתור כי הוא נראה קטן, אבל בלעדיו שום דבר לא פועל. אסתר השפיעה על המלך ברכישה, גולדה השפיעה על העם שלם בהחלטה. בחרנו במחט כי הכי קטנה בערכה, אבל דרכה עובר כל החוט. גם אסתר וגם גולדה הובילו שינוי ממקום לא צפוי. בחרנו בסיכת ביטחון לאף כי היא קטנה חזקה כמו אסתר וכמו גולדה. בחרנו בפרחים לשיער כי פרחים מסמלים יופי ועדינות כמו אסתר, אבל גם כוח ושורשים חזקים כמו גולדה. שתיהן פרחו בזמנן והשאירו ריח של שינוי. בחרנו מגן דוד לאוזניים כי מגן דוד מסמל אומץ וזהות כמו אסתר וכמו גולדה שנלחמו למען עמם. בחרנו בגומיה לפה כי היא נמתחת כשצריך, שומרת על הכל, מחובר גם כשיש לחץ. הן החזיקו את העם כשהיה צריך גמישות וכוח. ועכשיו הדבקנו הכל שכלום לא יזוז. ולבסוף קראנו לה מלכת השקט כי כמו אסתר וגולדה היא פועלת בשקט אך בעוצמה.